אל תגידו לא ידענו. ברוכים הבאים לתוכנית ההשתלטות הסודית על רמת רזיאל. פרופסור בכיר, חבר ועד וחבר מליאת המועצה, זכית, קיבלת שטח פרטי על חשבון חניה ציבורית. בכיר לשעבר בשירות הביטחון וחבר ועד אגודה, זכית, קיבלת שטח ציבורי, הצבת גדר, שער כניסה ובנית מסלעה על חשבון שטח ציבורי ללא היתר. בכיר במושב, יושב ראש שני הוועדים, זכית, אתה זכאי להרחיב את השטח הפרטי שלך על חשבון שטח ציבורי. חברה בכירה בוועדת ביקורת, זכית, מותר לך לרוץ, להציב גדר ולקבוע עובדות בשטח כאילו שהשטח הציבורי שלך. תושב פשוט לא חבר של הוועד, הפסדת, קיבלת צו הפסקת עבודה, חטפת כתב אישום, כנס למצב הקפאה. כך דואגים לעצמם חברי הוועד ומקורבים, מספחים שטחים של כולנו. זהו, כללי המשחק משתנים. בבחירות הקרובות מנקים את רמת רזיאל, מחליפים את הוועד.